הבנתי. אני רואה את הגופה של דניס, מאיפה יכולים לראות עליה? מעניין מאוד. ספר עליך אל בטים. תשאל על הגופה שלו, אולי הם יבואו לעשות לו. אני משתדל כמה שאני יכול, לא רוצה להיות באזור הזה הרבה. מה המיקום שלך אתה? מצד ימין על החומה. תיזהר. אני עוד רגע צמוד לבניין. כאילו מצד ימין אבל. התקדמת מלא אז. במקביל לבניין. אני באותו מקום בערך איפה ששכבתי, שתהיה בעניין. זהו. אני אנסה להסתכל על הגג. איך? אני לא רואה אחר על הגג. טוב, אנחנו יודעים שיש לנו עסק עם משהו רציני ואנחנו לא יודעים מאיפה הוא יורד. זה ממש גרוע, זה מצב נחות ביותר. יש לך רימונים? בכלל לא, שכחתי להביא. בגלל זה אני משחק כל כך לאט. בסדר, הם עוד מעט יתחילו לעבור פה, הם יסיימו לעשות לוט, יבואו לדניס. בוודאות יקרה. שאלה כמה זמן ניקח להם ומי יותר סבלני. אני מת. אני חי. יופי. הוא ירדוף אחריך, הם ירדפו אחריך. נסה להוביל אותם לקו ירי שלי, לכיוון ה-2 דורמס, תנסה להוביל אותם. לא קיבלתי דמג' אחד, אחי. כנראה כדורים גבוהים. אני מושך אחורה מה שאני... רק לא להביא אותם צמוד אליי, אני עם SKS, לא לשכוח. אתה בשיחים? לא. אני רץ לדוך. אני עכשיו על הפסי הרכבת. בצמוד לפסי הרכבת. זה אני. אני פה, אוקיי, סבבה, אז שמעתי אותך. חבר'ה, אני בערוץ השני. טוב. אני לא הייתי בשיחה, אני רץ לדוך. ששש, לא לעשות רעש. צריך לשמוע עכשיו. כי הם יבואו. עכשיו אתה תופס פוזיציה ולא זז. היי. כי זה מצב קריטי, אני לא יודע איפה הם. כפר עליך, פוס פוזיציה. אין לי פה פוזיציה. אתה יורה, הם יורים? לא, הם יורים, זה הם, רחוק. אני רואה אותם. איפה? קומה שלישית. איפה בקומה שלישית? הנה, אני רואה אותו זז. בקומה שלישית בחלון, אתה יכול לראות אותו. בוא אליי אחורה. איזה חלון? שמאלי, ימני? בוא אליי אחורה. פה. הוא רוצה לראות, הוא יראה אותך, אחי. בול מאחורי העץ הזה, בול מאחורי העץ הזה בקו ישר, אתה תראה אותו. תסתכל טוב. בבניין הרחוק. ימין או שמאל? צד ימין או שמאל? ימין. אני לא רואה בינתיים. ראיתי אותו זז, לא, עכשיו הוא זז מהחלון. אז יכול להיות שהוא לא, הוא עזב את החלון. ראיתי אותו זז בתוך החלון. הם יורים עלינו. אני יורה. למה זה לא משתיק? דפוק? אתה ירית? זה כן משתיק, כן. פגעת בעץ לידי, לא הבנתי. אני בטוח שהם יורים עליי. אל תראה סתם עכשיו, ואין להם כאן אתה רואה אותו. זה כן עם השתיק, נכון? זה מושתק. כן, זה מושתק. לא, אני הרי ראיתי אותו, אני חושב. חושב זה לא. אם יש ספק, אין ספק. אתה מוריד את הספק ולא יורה.
לא, כי אתה מבין שאנחנו בעמדה נחותה כרגע, עם הציוד ועם מיקום. אז מה, אנחנו סתם נסתובב אפילו לא ננסה להרוג אותם? אנחנו נחכה, אנחנו נחכה, זה משחק של לחכות. אתה רוצה לדחוף, תדחוף, אני נשאר פה. אני לא יורה עד שאני לא בטוח שאני פוגע. שהם יבואו לנו מימין, אחי. אני מסתכל מדי פעם. שמור אז אתה על הימין, בסדר? מישהו משמאל. אני בא, חוזר אליך. לא לרוץ, לא לרוץ. אם הוא פה, אז הוא ישמע אותך רץ. די צמוד לחומה של הפסי רכבת. סבבה. הוא נע בכיוון הזה. הנה, שמעתי אותו מקבל דמג'. כן, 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 כן. נשמע כמו רב. אני עכשיו בצמוד לקיר לפסי רכבת. סבבה. אתה הולך? לא. אתה בגדר טייל? כן, כן. זה אתה. טוב, אני מתחיל לשנות פוזיציה לאט לאט ימינה. בסריקה איטית וזהירה. אתה בטוח שמינה כי הם ראו אותי בא משם. כן, בגלל זה אני הולך משם. כי הם יחשבו שאנחנו זזים שמאלה. לא יצפו לתנועה כזאת. אוקיי, אני אבוא איתך. תנועה איטית ובטוחה. לא לרוץ, לסרוק בעיניים. אנחנו כרגע ביתרון של שיחים, הם לא רואים שאנחנו פה. הם PSO? גם וגם. גם PSO וגם PK6. אני רואה את הגופה של דניס, עוד לא עשו לה לוט. לא לעשות רעש, ללכת לאט. אתה לחצת קאפסלוק? ללכת לאט? אני עשיתי עד מגלגלת את המינים. כן, אוקיי, סבבה. זה הכוונה שלי הייתה. זה היית אתה? מה? עם השיחים? כן. כנראה שכן, כן. דברים. הם עדיין בדורמס. אתה שינית את הנשק שלך? בסדר. שמעתי את זה לפני שאמרת, דילי במשחק. טוב, אני שנייה על הגופה של דניס. אני אנסה להרים לו שנייה זריז את הדברים. אולי לא עכשיו, בבקשה. אני צריך נשק נורמלי לקרוב, אז אני רוצה בכל זאת להרים את הנשק שלו. טוב. איך הוא מת גם? מאיפה? אני לא מצליח לראות זווית. המקום היחיד שבאו אליו זה מהחומה. שמע, אולי מהבניין הקרוב מהחלונות. יכול להיות, לא יודע. יש שם זו. טוב, לקחתי לו את הנשק.